אבל למה אתה מאחר אותם? הפעם עם סיבה טובה. איזה סיבה יש לכם לאחר? לא הבנתי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, לסוכן. ראינו בפייסבוק שיש לך יום הולדת. והבאנו לך מתנות. מה, באמת? תודה. מה זה משנה אח שלי? כזה מבוגר. צריך לדרוך את זה. מה זה? נתנות שאנחנו מביאים אחד לשני תמיד. ומה זה עושה? אתה תופס זבוב. גם מה שיפה זה לא טק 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 כמו מניאק, זה יש לך וואן שוט, אתה כמו צלף, אתה מחכה לזבוב, פאק, תפסתי אותך. הם קנו לי את זה שנה שעברה, אני לא מפסיק לעבוד עם זה. מה זה? תקשיב טוב. נו. יש לנו בבית לכל המשפחה. לא איך לשנות לך את החיים. אתה בא שותה קפה בבוקר. כן. עם חבר רע שלך, אוקיי? נו. היא באה לשתות, כתוב IM. הופה, כלב. מצחיק לאינסטוש גם, תעלה. I am. זה גדול, אחי. אחי, זה אדיר, זה אדיר. טוב, את זה בטוח תאהב. פלפליה של פלפל בצורת תפוח. תגיד לי, לא יכולת להביא איזה מתנה מגניבה, איזה וויסקי. מה, אתם ילדים בני שש? לא הבנתי. זה לא רואים, זה אני חושב. זה תמות על זה. יש לי איזה עשר כאלה, קבל. אין, אנחנו יודעים שאתה אוהב לבשל. מה זה, מה זה? קבל. סינר. אבל זה עם ציצי. נו, אז מה, זה הקטע. לדייט שלך תגיד לה, אהלן, אני אסף הטדי, רוצה אני אבשל לך ארוחת ערב. אתה אוהב לבשל? אתה אוהב בחורות? כך, שים, שים, אני לא שם את זה, מה אתה... שים שלי, נו. אור שלי, עזור אותו, מה אתה גנוב? מה נראה לך שאני אשים את צור תוך חמש דקות כל גיא פינס? מה, עזוב אותך. איזה גיא פינס? חבר'ה, אני בן אדם מוכר, אתם לא מבינים את זה, אה?